בפעם הקודמת אמרנו שבימי שישי נתעסק בהלכות שקשורות ליום שישי והכנות לשבת. בפעם הקודמת ראינו את ההלכה שאומרת שכל אדם מחויב, בין אם הוא תלמיד חכם, צדיק, התלמידי החכמים הכי הכי גדולים, מחויב לעבוד לכבוד שבת. בסדר? זה לא גם אדם שיש לו אלפי משרתים ומשרתות ועבדים ושפחות, ככה ראינו, צריך לעבוד בעצמו לכבוד השבת, בגלל שאדם צריך להכין את הנפש שלו ולהכין את הבית שלו ולהכין את הגוף שלו לכבוד השבת, ולכן ממש זה מצווה על כל אחד ואחד. מה כולל ההכנה לשבת? אז בואו נראה קצת דברים בשולחן ערוך. אני רוצה גם להשליך את זה על שאלה שנשאלתי מחייל שנמצא בשטח. השבת הזאת, אתמול התקשר אליי חייל, נמצא בשטח, ושאל אותי כל מיני שאלות, גם על עירובין, איך הוא עושה עירוב, הם שומרים על הטנקים בשטח, איך הם עושים עירוב, וגם כמה שאלות שקשורות למה שנלמד עכשיו. אומר השולחן ערוך בסימן ראי סמך ב', יסדר שולחנו ויציע המיטות ויתקן כל ענייני הבית כדי שימצאנו ערוך ומסודר בבואו מבית הכנסת. חברים, כשאנחנו עושים את הניקיונות של שבת היום בשעה 11, אנחנו מקיימים הלכה בשולחן ערוך, לסדר, לנקות, להכין את הבית, לשים מפות לבנות. חבר'ה, שימו מפות לבנות על כל השולחנות, זה כבוד השבת. בסדר, אומר השולחן ערוך, שכשאתה מגיע מבית הכנסת, הבית כולו יפה וערוך, ויהיה שולחנו ערוך, אומר השולחן ערוך, כל יום השבת. וכן המנהג, ואין לשנות, כן, יש הרבה שנוהגים שכל השבת יש מפה לבנה על השולחן. אולי אפשר לנהוג את זה גם פה, שמיד בסוף הארוחה בליל שבת, לשים כבר מפות לבנות על השולחנות. זה גם המנהג שאנחנו שמים מפות לבנות על השולחנות בבית הכנסת, כדי שהשבת תראה אחרת, שהשבת תראה אחרת, תהיה יותר יפה, תהיה יותר מכובדת. שאל אותי אותו הבחור, איך מכניסים אווירת שבת בשטח, בין הטנקים. אמרתי לו, כן, אתם יודעים, זה שטח, זה הכל מלוכלך, זה הכל גריז, זה הכל פודרה, זה הכל זה באזור שיזפון. אמרתי לו, אתם צריכים, אפילו תעשה קצת ניקיון לטנק לכבוד שבת. אתה נמצא כל השבת באזור הטנקים, שיהיה יותר נקי, שתביא איזה מפה לבנה, תבקש מהרס"פ שיביא לך איזה מפה לבנה ותפרסו על השולחן. בכל מצב שאנחנו נמצאים, צריך לראות שהאזור שבו אנחנו נמצאים מוכן לשבת, בסדר? וזה ממש הלכה, הלכה בשולחן ערוך, להכין את כל האזור לשבת. אז זה הלכה הראשונה בשולחן ערוך. המשנה ברורה פה מביא ששני מלאכי השרת מלווים לו לאדם בערב שבת מבית הכנסת לביתו. אחד טוב ואחד רע. כשבא לביתו ומצא נר דלוק ושולחן ערוך ומיטה מוצעת, מלאך טוב אומר, יהי רצון שיהיה כן לשבת הבא. ומלאך רע עונה אמן בעל כוחו. ואם לאו הוא להפך חס ושלום, לכן אנחנו רוצים שהמלאך הטוב ימליץ בעדנו בשבת, ולכן ביום שישי ממש יש מצווה והלכה להכין, לשטוף, הוא מביא פה עוד לפנות את קורי הכביש מהבית, לנקות את הבית לכבוד שבת. בקיצור, זה ממש ממש הלכה, מה שאנחנו עושים היום זה לא איזה סינג'ור מכינתי או זה הלכה בשולחן ערוך. גם אני יכול לספר לכם שאומנם עשיתי את זה אתמול בלילה, אבל אתמול בלילה איזה שעה ברחתי פה מהמשמר, בדרך כלל זה השעה שלי שאני שוטף את הבית ומנקה אותו, ושוטף את החצר גם אחרי אתמול שטפתי. זה חלק מהמצווה של קבלת פני השבת. עוד הלכה אחת שמביא פה השולחן ערוך, שגם היא הלכה מאוד חשובה, השתדל שיהיו לו בגדים נעים לשבת. אדם חייב שיהיו לו בגדים אחרים, לא סתם לובשים חולצה לבנה בשבת, או חולצה מאוד מכובדת, כי עדיף לבנה. עדיף שתהיה חולצה לבנה ולא חולצה אחרת, כי הלבן הוא מראה על טוהר, מראה על נקיות, אבל אפשר גם חולצה אחרת, אבל העיקר שיהיה חולצה ובגדים יותר מכובדים. לא ללכת עם אותם בגדים של יום חול. יש בזה נפקא מינה גדולה לצבא, כי בצבא, במיוחד אם אתה נמצא בשטח, אז אתם יודעים, אין לך בגדים יותר מדי יפים. אם אתה נמצא בבסיס, אז ממש עדיף ללכת עם מדי א' בשבת. ללכת עם מדי א' ולכבד את השבת במדים היפים. אתה לא יכול ללכת עם חולצה לבנה, לא יכול ללכת, אבל לפחות תהיה עם מדי א' יפים ושנראים יותר טוב. מדי א' זה המדים שאיתם יוצאים הביתה. בסדר? אבל גם אם לא, גם אם אתה לא יכול, או שאתה נמצא בשטח, אז גם שים מדי ב' שהם יותר מכובסים, שהם יותר יפים.
בסדר, לא עמדי בית המלוכלכים עם הגריז, עם, ה, עם כל הפודרה שהיה לך מכל השבוע, אלא ראוי ומצווה ממש כמו שאומר בשולחן ערוך, ואם אי אפשר לו, בסדר, אין לו בגדים חדשים, לפחות ישלשל בגדיו למטה דרך כבוד, בסדר, לפחות תעשה איזשהו שינוי בבגדים, בגדים גם כן צריכים להיות מכובדים, מכיוון שכדי שהנפש תרכוש את כל מה שהשבת יכולה לתת, צריך שגם הגוף יקבל את שלו, והסביבה החיצונית תקבל את שלה, ולכן גם יש מצווה גדולה לאכול אוכל טוב בשבת, ברבורים, מוסלה ודגים, אנחנו שרים בשיר של שבת, אנחנו צריכים שהאוכל יהיה טוב, שהסביבה תהיה יפה, שהבגדים יהיו יפים, וככה, וכמובן זה לא העיקר, העיקר העיקרים זה שהנפש תתקדש ותתעלה ותתרומם מקדושת השבת, ולכן ביום שישי, כמו שאמרתי גם בעבר, יש מצווה גדולה גם להכין את הנפש לכבוד שבת, ולכן בעזרת השם, בשעה 10:45, אחרי שתאכלו ארוחת בוקר, בנחת, ב10:45, יהיה פה שיעור פרשת שבוע, סדר לימוד פרשת שבוע, תכינו דברים מתוך הפרשת שבוע, כדי ש... מישהו, יש היום מישהו שאומר דבר תורה? הכנת מישהו? איזה יופי, איזה יופי. אז בסדר, תגידו לרב שאוכל יום שבת, שבעזרת השם יהיה פה דברי תורה. אז זה ככה, כל התנאים החיצוניים, הם מאפשרים את זה שהשבת תהיה באמת יום אחר, עם קדושה אחרת, עם גובה אחר. אז בעזרת השם שנתכונן.